תקשיבו, אני עשיתי הזמנה מטורפת מאלי אקספרס, אז בואו לפתוח איתי חלק מהדברים. אוקיי, אז אני כבר יודעת מה יש כאן. אוקיי, אז שני גליפסים האלה, אימא'לה, אתם יודעים כמה חיכיתי להם. תקשיבו, לכל המדינה יש אותם, ועכשיו גם לי. אומייגאד, תראו את היופי הזה. עכשיו לטוב, אימא'לה, אימא'לה, אימא'לה. תשמעו את הסיפוק. טוב, אבל לא בשביל הסיפוק אנחנו כאן. הקליפס! תראו את היופי הזה. אימא'לה, תקשיבו, אני רצה לעשות איתם שרוקת. ואתם לא רואים במצלמה, אבל יש כאן לבן בפנים. אימא'לה! כמובן שזה לא הכל, אבל אין לי זמן, אז בואו לחלק 2.